שר הזימוי, אם יהיה משמיני ואול הוא יהיה רוצה, לקובעני של הדינוי, ושאור איזה איזה בנוי, לא יפישמתי ביום אחד, וכי סיזבכי זבחתו ידעו לדינוי לצלכם תסבוכי, ביום אי ילכה אלו יסיר ממני, אז ביקר אני הדינוי, שמרתו מתפיסי ועשיסי מויסום, אני הדינוי, ולא יסיכר לי שם קודשי ונקדשתי, בסורך בני ישראל אני הדינוי מקדישכם, עמו יציא אסכם ויש מצרים ויש לוחם לילים אני הדינוי ועידה בער אדוינו אל משלם וידה בער אמני ישראל ומרתו עליהם ויד הדינוי אשר תקרא יזום לקרוא את קוידש אי להי מוידו ישי שסיומים כיוסי מלוכוי ביועים השביעי שבא שבא שוי זו קוידש כל מלוכו לא ישעשי שבא זי לדינוי תוכל משפשכם אי להם מיד הדינוי מקרוא את קוידש אשר תקריא יסום במוידום בחוידש הוא ראשון בבוסור לחוידש בנו עם פסח לדינוי וחמיש הוא סיועים לחוידש עוד איך אדם מצויס לדינוי שבעה סיומים מצויס תרחי לבירם ראשון ובחוידש יהיה לוחם כל מלאך הסבוי דולי ססי מקרבתי משם לדינוי שבעה סיומים בירם השביעים יתו קוידש כל מלאך הסבוי דולי ססי Oh my.